בלילה, אנחנו מוזמנים אצל קרנית. דן, אתה חסר לנו מאוד, אבל אתה איתנו כל הזמן, לכן אני אשלח לך קישור לסרט, כדי שתרגיש שאתה איתנו. דן, בתיאבון, שבת שלום, שבת של מנוחה, שתהיה מוכן לשבוע הבא. אוהבים אותך, דן. ומתגעגעים. כל אחד לדבר בשם עצמו. בסדר. אימא, מתגעגעת, אימא ללולו של אימא. טוטו, איפה אתה? פנסי גם מתגעגע. פנסי, בוא. דן, תזכור את זה שאתה מגיע. כן. את מה שהיא אמרה הרגע. דודו, לא לעלות את זה.